התחלתי ולכן אסיים. אנו נמצאים בשלב הסופי של תחרות הגמר במוח על האש, שלב הידע הכללי. אם אתה יודע את התשובה, לשאלתי ענה. או יותר נכון, אם אתה יודע את התשובה לשאלתי, ענה. אם אינך יודע, עדיף שתאמר עבור, אחרת אאלץ להשליכך אל הבור. אל תדאג, יהיה בסדר. כן, בסדר, התחלתי ולכן אסיים. מה היה כינויו של הסקספוניסט צ'רלי פארקר? ברד. נכון. מי הייתה אמו של הרמב"ם? לאה גיטל מלכה. נכון. איך אומרים אבן בצ'רקסית? למפוצ'ינה. נכון. מה זו למפוצ'ינה? מנוף. נכון. מהי המילה השלישית בשורה 7 בעמוד 336 בספר עלובי החיים? ללכת. נכון. מתי אירע 1954. נכון. איך הוא בדיוק קוויבק. נכון. מי היה... ריצ'רד ברטון. נכון. מתי אמרו נכון. מי היה נכון. איפה לראשונה הופיע הפסוק נכון. השלם את הפתגם. הנהג שלנו חברמן, הוא ייקח אותנו לתי. אחזור על שאלתי. השלם את הפתגם. הנהג שלנו חברמן, הוא ייקח אותנו לתי. אפשר רמז? בניגוד להרגלי אתן לך רמז. ילד שמנמן, נוהגים לכנותו ילד שמן. אתן לך עוד רמז. גבר שרואה בחורה, אוטומטית נהיה חרצית. אני מצטער, אבל התשובה היא מן. הנהג שלנו חברמן, הוא ייקח אותנו לתימן. השליחוהו אל הבור. למה? ידעתי. אני ידעתי שהחבר'ה מן השליחוהו לתימן. עכשיו ידעת. השליחוהו אל הבור. זמנך עבר. התחלתי ולכן אסיים. אומר לכם שלום לכל הצופים בבית וכל הכבוד לצה"ל.